דף ח', אנחנו מתחילים במשנה בסוף העמוד הקודם. הלכה עבר, אומרת המשנה, קונה שני אילנות בתוך של חברו, מביא ואינו קורא. אנחנו נראה שמי שקונה שלושה אילנות הוא בוודאי קנה קרקע, והוא מביא ביקורים והוא גם קורא. מי שקונה רק אילן אחד לא מביא בכלל. מי שקונה שני אילנות הוא מביא, אבל לא קורא. רב מאיר אומר, מביא וקורא, גם מי שקנה שני אילנות קנה קרקע. יבש המעיין ונקצץ האילן, מביא את הפירות, אבל אינו קורה. למה? כי הוא כבר לא יכול להגיד שזה בא מהאדמה. בדרך כלל הפרי בא מהעץ, לא בא מהאדמה. אז למה אתה אומר אדמה אשר נתת לי? כי העץ יונק מהאדמה. אבל אם העץ איבד את החיבור שלו, את היניקה שלו מהאדמה, אז אתה כבר לא יכול להגיד שזה פרי של האדמה. רבי יהודה אומר מביא וקורא. הוא לא מתייחס לזה שהאילן נפל. סוף כל סוף הפירות האלה גדלו בקרקע הזאת ויש לו את האדמה. יכול להגיד זה פרי האדמה. עוד הלכה אומרת המשנה מן החג היינו מחג סוכות ועד חנוכה מביא וקורא. סליחה, מביא ביקורים ואינו קורא. למה? אז הרב מביא את הספרי שיש שם דרשה. כתוב ואמרת ונשמח לזה ושמחת. מעצרת ועד החג, שזה זמן לכיתה, כשאדם לוקט הוא שמח. אז כשהוא מביא את זה באותו זמן, אז הוא גם אומר, הוא גם קורא. אבל אחרי הסוכות, שהוא מביא את זה, זה לא זמן הלקיטה, זה לא זמן השמחה. על זה אין ואמרת, אין קריאה. רבי יהודה בן ביתרה אומר, מביא וקורא, הוא לא סובר את הדרשה הזאת. אומרת הגמרא, רבי יוסי בן חנין, אביי, הוא שואל שאלה. קנה אילן אחד, אמרנו, לא קנה קרקע. שניים, גם לא קנה קרקע. זה הדין. אז למה לגבי ביקורים אתה אומר, אם הוא קנה אילן אחד, אינו מביא קוליקה, בכלל לא מביא ביקורים. אם הוא קנה שניים, מביא ואינו קורא. כך שואל רבי סיבב חנינא את רבי אלעזר. אמר לו רבי אלעזר, מילים צריכים לרבנים, דברים שהם קשים באמת, צריכים עיצה איך לענות עליהם. בבית ועדה את שאל, אתה שואל אותי ככה בפרזום. אז הגמרא לא עונה. הרב מביא את הגמרא בבבא בתרא, בלא יחפר, שהגמרא בבבלי מתרצת. מתאר... מתאר... ואומרת שתנקמה מסתפק. מי שקנה אילן אחד ודאי לא קנה קרקע, לכן לא מביא. מי שקנה שני אילנות ודאי, סליחה, מי שקנה שלושה אילנות ודאי קנה קרקע ומביא וקורא. מי שקנה שניים, ספק אם הוא קנה קרקע, ספק לא. לכן מביא ואינו קורא. יבש המעיין ונקצץ וכו'. אז ראינו מחלוקת. תנקמה אמר מביא ואינו קורא. הוא כאילו אומר, יש פה בעיה, הפרי לא מתייחס לאדמה, כי המחבר שלו, האילן, התייבש, נפל. אבל רב יהודה כן מתייחס לאדמה. אומרת הגמרא לא, לרב יהודה, עבד את האילן כקשים, כמו תבואה שקוצר את התבואה, ודאי שהוא מביא ממנה ביקורים, למרות שהקש שמחבר בין התבואה לארץ, לאדמה, כבר נקצץ. אני לא אומר שהחיבור לא, לא נמצא פה, זה כבר לא פרי אדמה, לא, זה נחשב פרי אדמה, זה גדל באדמה. אותו דבר האילן. תנין אין תמה, למדנו במסכת ברכות, ברך על פירות האילן, בורא פרי אדמה יצא. למה? לכאורה. רב חזקיה, בשם רב יעקב ברחה, הוא אומר, זה שיטת דרב יהודאי. דרב יהודה סבר אצלנו, הוא עבד את האילנות כקשים. אז הוא אומר, פרי שגדל על העץ, העץ זה כמו קש שמחבר. אבל זה בעצם גודל באדמה, לכן אם ברך בורא פרי אדמה יצא. אבל לפי רבנן של כאן, לכאורה, אם הוא יברך פרי אדמה, לא יצא. אמר רבי יוסי, לא, דברי הכל. שם גם רבנן מודים. פירות האילן בכלל פירות האדמה, כי סוף כל סוף, האילן בעצמו גדל באדמה. ואין פירות האדמה בכלל פירות האילן. מי שברך בורא פרי אדמה על דבר שגדל על העץ, יצא. אבל דבר, יברך בורא פרי העץ על דבר שגדל באדמה, לא יצא. רבי בון בר כהנא בא היקום מרבי אילן. מכר לו לא שדה בקמתה. הלוקח, מה הוא שיביא ממנה ביכורים? אמר לו, למה לא? גם הפירות שלו, גם האדמה שלו. עד כדון לך, אפילו אם התבואה יבשה שהיא כאילו עומדת לקצר, אמר לה, אפילו יבשה. אפילו קצורה, זה הגרסה הפשוטה. כי סוף סוף הוא מכר לו גם את האדמה. מה, מעתה אפילו חיטין? כך אנו אומרים, הלוקח מן השוק מביא ביקורין? אז הוא בעצם טמא. אבל מה רבי הילה סובר? רבי הילה סובר, כן. כיוון שהוא מכר לו גם את הפירות וגם את הקרקע, אז זה בעצם שייך אחד לשני. אומרת הגמרא, פשיטא אדם הילטא, מכר לו פירות, ושייר לו קרקע. אדם מכר לחבר שלו את הפירות, אבל הוא השאיר לעצמו את הקרקע. המוכר אינו יכול להביא, למה שאין לו פירות? וגם הלוקח לא יכול להביא, כי האדמה לא שלו. מה קורה אם אחר כך המוכר הזה חזר ולקחן ממנו? קנה ממנו בחזרה את הפירות, ועכשיו הוא רוצה להביא מהם ביקורים. מצד אחד, הוא הבעלים של הפירות וגם של הקרקע. למה שלא יביא? מצד שני, כיוון שזה עבר, היה תקופה שזה לא היה שלו, אולי לא יכול להביא. אומרת הגמרא, נשמעי לה מן הדם. נוכיח את זה מכאן. כתוב ככה. נתן לה קודשים. אדם נתן לזונה באתנן, נתן לה קודשים. זה לא נאסר, זה לא נקרא אתנן זונה. הרי לא מותרים, למה? כיוון שלא יכול לחול על זה שום בעלות אחרת, זה כבר שייך להקדש, זה כבר שייך למזבח. אם הוא נתן לה ינות, שמנים וסלטות, וכל דבר שכייצא בו קרב לגבי המזבח, זה יהיה אסור. זה כבר נקרא, לא תביא את בני הזונה, בית השם אלוקיך. מה זה הדוגמה של ינות, שמנים וסלטות שהם קרבים למזבח? אין בכלל, אלא פרחילי ענבים ועטרות של שיבולים. הוא נתן לה אשכולות של ענבים או שיבולים, ואחר כך אסור מהם יין או קמח. אז בואו נבדוק מה הענקנים, מה הוא נתן לה? אם בשנתן לה באתננה, אם בשנתן לה ננה מה? פרחילי ענבים ושיבולים. אז מה אתה אומר? כיוון שהוא נתן את זה לאתנן, אתנן אי אפשר להביא אותו ביקורים. ואם זה לא היה אתנן? אם זה סתם אדם שקיבל מחבר שלו פרחילי ענבים ושיבולים. בין כך הוא לא מביא מזה ביקורים? כיוון שהוא... הוא לא בעל הקרקע. ככה אנו אומרים, הלוקח מן השוק מביא ביקורים? אז לא יכול להיות שמדובר במקרה כזה. אלא כי הענן קיימים בשהיו הגפנים משלה, שגדלו אצלה בבית. הוא מכרה לו פירותיהם לאותו גבר, לאותו איש. ואחר כך וחזר ונתנן לה באתננה. אז פה מה אתה אומר? בעיקרון, אם זה לא היה אתנן, כיוון שהיא גם בעלת הקרקע, והיא גם עכשיו בעלת הפירות, היא הייתה מביאה מזה ביקורים. אבל מפני שהיה אתנן, אי אפשר להביא מזה ביקורים. הלא היה אתנן מביא, מפורש הוכחה. אדם הרע, חזר ולקחן ממנו, מביא. עד כאן דף חס.